פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת תרומה שנת תשע"ז, עוסקת התורה בבניית המשכן. מכאן ועד סוף חומש שמות יש לנו חמש פרשיות שעוסקות בענייני המשכן וכליו. הרמב"ן בתחילת חומש שמות, כשהרמב"ן מדבר על עניין המבנה של חומש שמות, קורא הרמב"ן לחומש הזה בשם חומש הגלות והגאולה. זה שם החומש, הגלות והגאולה. והיות והרמב"ן מציב שם לחומש הזה, שואל הרמב"ן, הגלות זה הפרשיות הראשונות של ספר שמות, הגאולה זה פרשת בו בשלח, ולאחר מכן שתי פרשיות של קבלת התורה, יתרו משפטים. שואל הרמב"ן, למה התורה לא מסיימת את החומש הזה בקבלת התורה? נגמר הנושא ופרשיות תרומה תצווה כי תישא ויקל פקודי ייכנסו לחומש ויקרא תורת כהנים. אז החומש של תורת כהנים יהיה משכן וקורבנות, משכן ועבודת הקורבנות יהיה משולב, זה יהיה העבודה, וכך יהיה המבנה של החומש הזה. שאלת הרמב"ן ותשובתו. אומר הרמב"ן, עם ישראל כשיצאו ממצרים עדיין לא נגאלו. מתי נחשב שעם ישראל נגאלו ממצרים? בשעה שחזרו בחזרה למעלת האבות. כי באוהלם של האבות הייתה השראת שכינה, והיות ובאוהלם של האבות הייתה השראת שכינה, היות והייתה באוהלם של האבות השראת שכינה, לכן רצה הקדוש ברוך הוא שעם ישראל יחזור בחזרה למצב של אוהלם של אבות, ולכן כל זמן שלא הגענו למצב של משכן עם השראת שכינה, לא חזרנו למעלת האבות. והנה תראה, אומר הרמב"ן, שכל מטרת המשכן, כמו שנאמר בסוף חומש שמות, הפסוק האחרון, פרשת פקודי, כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסיהם. זו המטרה. המטרה שבמשכן תהיה השראת שכינה, והשראת שכינה בדיוק כמו באוהל של אברהם, יצחק ויעקב. זו הייתה המטרה. וכל זמן שלא הגענו אל המטרה הזאת, כל זמן שלא הגענו למטרה שהייתה השראת שכינה באוהלם של אבות, אז לא הגענו לגאולה. אני אקרא את הדברים של הרמב"ן. והנה הגלות אינו נשלם עד יום שובם אל מקומם ואל מעלת אבותם ישובו. וכשיצאו ממצרים, אף על פי שיצאו מבית עבדים, עדיין יחשבו גולים, כי הוא בארץ לא להם, נבוכים במדבר. וכשבאו אל הר סיני ועשו המשכן ושב הקדוש ברוך הוא והשרה את שכינתו ביניהם, אז שבו אל מעלת אבותם שהיה סוד אלוהה עליה עליהם. והם הם המרכבה, ואז נחשבו גאולים. ולכן נשלם הספר הזה בהשלימו עניין המשכן ובעניין כבוד השם מלא אותו תמיד. עד כאן הרמב"ן בפתיחת חומש שמות. הרמב"ן בפתיחת פרשת השבוע הולך על אותו קו. אומר הרמב"ן שבמשכן שבנו עם ישראל במדבר הייתה אותו השראת השכינה כמו שהיה בהר סיני. והיה במשכן תמיד עם ישראל הכבוד שנראה להם בהר סיני, ובבוא משה היה אליו הדיבור כאשר נדבר לו בהר סיני. וכמו שאמר במתן תורה, מן השמיים השמיעך את קולו ליסריך, ועל הארץ ירחה את ישועה הגדולה, כך במשכן כתיב, וישמע את הקול מדבר אליו מעל הכפורת, מבין שני הקרובים וידבר אליו. זה היה המשכן שמושבנה משה. משה. אלה הדברים שאומר הרמב"ן בפתח פרשת תרומה. בפרשת השבוע נצטווינו על עשיית כלי המשכן. הכלי המרכזי שנמצא במשכן הוא הלוחות, הארון ובתוכו הלוחות. אני אקרא את הפסוקים כי אני רוצה לדבר משהו שקשור אל הארון. אומרת התורה, ועשו ארון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו והמאה וחצי רוחבו והמאה וחצי קומתו,
וציפית אותו זהב טהור מבית ומחוץ לספנו, ועשית עליו זר זהב סביב. אומרת התורה, לאחר שבונים את שלושת הארונות, ועשית כפורת זהב טהור, המאתיים וחצי אורכה והמצה וחצי רוחבה, אומר רש"י, זה הכיסוי של הארון. ועשית שניים קרובים זהב, מקשה תעשה אותם משני קצות הכפורת. מתוך הכפורת עצמה, במקשה, יוצאים שני קרובים. ועשה קרוב אחד מקצה מזה, קרוב אחד נמצא בצד אחד, וקרוב אחד מקצה מזה, מן הכפורת תעשו את הקרובים, השני קצותיו. והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו, אל הכפורת יהיו פני הקרובים. אלה הפסוקים שאנחנו רוצים לעבוד, לעמוד עליהם בסייעתא דשמיא, ללבן איזשהו נושא שקשור אל הקרובים ולהתחבר לפורים. הנושא המרכזי, לא מצאנו בשום מקום שנקרא הקדוש ברוך הוא אלוקי המנורה, הוא לא נקרא בשם אלוקי המזבח, הוא לא נקרא אלוקי מזבח הזהב ולא אלוקי השולחן. שמו של הקדוש ברוך הוא ניתן על הקרובים. איפה מצאת? אמנם בתורה לא תמצא את זה, אבל תמצא את זה גם בנביאים ראשונים, גם בנביאים אחרונים וגם בכתובים. בספר שמואל למשל, שמואל ב' בפרק ו', כאשר דוד המלך מעלה את הארון ממקום שנקרא, על פי מה שכתוב בספר שמואל, בעלי יהודה, אומר הנביא, ויקם וילך דוד וכל העם אשר איתו מבעלי יהודה להעלות משם את ארון האלוקים. מה ארון האלוקים? אשר נקרא שם שם השם צבקות יושב קרובים הקרובים עליו. נקרא הקדוש ברוך הוא בשם יושב הקרובים, זה השם שלו. תמצא את זה גם בספר דברי הימים. דברי הימים חוזר הספר לספר את העלאת הארון, דברי הימים א' פרק י' ג' פסוק ו', מופיע שם בפסוק, ויעל דוד וכל ישראל בעלותה אל קריית יערים אשר ליהודה, להעלות משם את ארון האלוקים. איזה ארון האלוקים? ארון האלוקים השם יושב הקרובים אשר נקרא שם. שוב נקרא הקדוש ברוך הוא בשם יושב הקרובים. גם בספר ישעיהו בפרק למד זין, כאשר הנביא מספר על תפילתו של חזקיה המלך לקדוש ברוך הוא שיציל אותו מסנחריב, גם שם הופיע השם צבקות אלוקי ישראל יושב הקרובים, אתה הוא האלוקים לבדיך לכל ממלכות הארץ. שוב פעם מופיע שמו של הקדוש ברוך הוא בשם יושב הקרובים. פעם, מה? השם המבול ישר. אבל מה קשור קרובים? לא, אמרתי שום כלי מופיע בשם אלוקי השולחן, השם אלוקי המנורה. מכל הכלים שבמשכן, הכלי היחיד שמופיע שמו עליו זה הקרובים, זה מה שאמרתי. תהילים מזמור פי, מזמור שאמר אסף בנו של קורח, למנצח אל שושנים עדות לאסף מזמור, רואה ישראל האזינה, נוהג כצון יוסף, יושב הקרובים הופיע. כאן מופיע השם נוסף, יושב הקרובים הופיע, מופיע שמו של הקדוש ברוך הוא בשם יושב הקרובים. כל אחד שואל את עצמו, למה נקרא הקדוש ברוך הוא יושב הקרובים? מה השם הזה מיוחד יותר מכל כלי המשכן, השם יושב הקרובים? השאלה הזאת היא שאלה שבעצם מופיעה במדרש, לא בצורה הזאת, אלא בצורה אחרת. המדרש, כאשר הוא בא ליישב את המבנה של המשכן, עומד המדרש על המבנה של הארון ועל הקרובים היוצאים ממנו. רבי נתן אומר, חביב מעשה ארון ככיסא הכבוד של מעלה. הארון הוא כנגד כיסא הכבוד, שנאמר מכון לשבטך פעלת השם. ממשיך המדרש ואומר, עשה למעלה ממנו כפורת ששרפים עומדים ממעלו, ועשה בו שני כרובים שהם חביבים כנגד שמיים וארץ, שהיה בהם מושבו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר כרוב אחד מקצה מזה וכרוב אחד מקצה מזה. אומר המדרש, הכיסא של הקדוש ברוך הוא זה הארון, שני הקרובים משני הצדדים מכוונים כנגד שמיים וארץ. למה? כי נאמר בפסוק, השמיים כיסאי והארץ אדום רגלי,
אז בשמיים יש לו כיסא, ובארץ צריך להיות כיסא כנגדו. מה הכיסא כנגדו? זה הארון. משני הצדדים, כרוב אחד מקצה מזה, וכרוב אחד מקצה מזה, אחד זה שמיים ואחד זה ארץ. מאיפה זה לקוח? משום שכתוב פסוק בספר דברים, פרק ד', פסוק למדבט. ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים, אז כרוב אחד מקצה מזה כנגד השמיים, ונאמר בספר דברים, פרק י' ג', מקצה הארץ ועד קצה הארץ, אז כרוב אחד מקצה מזה, מכוון כנגד הארץ. אז הארון הוא כיסא הכבוד, והכרובים כנגד שמיים וארץ. ממשיך המדרש ואומר, בוא ותראה עד כמה הכיסא הוא כנגד, כיסא הכבוד הוא כנגד הארון, משום שלא תמצא שום כלי, בשעה שהיו מעבירים את המשכן ממקום למקום, לא תמצא שום כלי שהיה מכוסה אך ורק בבגד של כליל תחלת. כל אחד היה מכוסה בתחלת ועליו מכסה אור תחש, היחידי שהיה כל כולו תחלת היה רק הארון. אומר המדרש שם באותו מקום, ובשעה שהיו נוסעים ממקום למקום לא היו פורסים עליו, לא בגד ארגמן ולא תולעת שני, אלא בגד כלית תחלת. למה? משום שהתחלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד, שנאמר וממה על הרקיע אשר על ראשם כמראה אבן ספיר, ללמדך שהארון דומה לכיסא הכבוד, ולכך נאמר בו כליל תחלת, שכולו היה דומה לו, ולפי שהארון היה דומה לו, לכך היה בגד כליל תחלת עליו מלמעלה, פניו כנגד הרקיע הדומה לו, מה שאין אתה מוצא בשאר כלים, שיהיו בגד כליל תחלת מלמעלה, אלא בגד כליל תחלת מלמטה, וכיסוי אור תחש מלמעלה, אבל בארון, כיסוי אור תחש מלמטה, ובגד תחלת מלמעלה, זה היסוד שהארון הוא כנגד כיסא הכבוד. אנחנו מדברים כרגע במסעות, אני... במסעות? נאמר במסעות. איך הכהן היה מכסה את הארון? מה זאת אומרת איך הוא היה מכסה? הוא היה לוקח את המסע, וזורק את זה על הארון. כן, אבל מעליו היה כיסוי של תחלת. מעליו היה כיסוי של תחלת שנועד למסע הארונות. היו כמה, מלמטה היה תחש, אבל העליון, בשום דבר העליון לא היה מכוסה בתחלת. היה מכוסה למטה בתחלת ועליו מכסה אור תחש. הארון היה אחר מכולם, שהיה מלמטה היה תחש ומלמעלה היה תחלת. זה מה שאומר המדרש. רבותיי, מה זה המילה קרובים? מה מבטא המילה קרובים? המילה קרובים לא מופיעה בפעם הראשונה כאן. המילה קרובים כבר מופיעה בפרשת בראשית. בשעה שהקדוש ברוך הוא גירש את אדם הראשון מגן עדן, כתוב בפסוק פרק ג' פסוק כ' ד' ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הכרובים. ואחרי זה שם שם את להב החרב המתהפכת. אומר שם רש"י כרובים היינו מלאכי חבלה. מלאכי חבלה. פירוש הדבר כרובים זה מלאכים. טוב, למה כאן כרובים זה מלאכים רגילים ושם זה מלאכי חבלה? אז ראיתי בכמה מפרשים, כנראה בדרך צחות, הם רוצים לומר רעיון. שמי שמחובר לארון זה מלאכים טובים, מי שמחובר שם לא מאפשר לבן אדם להיכנס זה מלאכי חבלה, אנחנו רוצים לחלק חלוקה נפלאה. אם אנחנו רוצים קצת לעמוד על נושא הכרובים, אפשר לדבר על הכרובים כמה וכמה שיעורים רק על הכרובים, מה המשמעות של הכרובים, מה מונח בכרובים, רק רבינו בחיי מקדיש לכרובים 4 עמודים, בדרך הפשט, בדרך הדרש, בדרך הסוד ובדרך הקבלה. כמובן שדברים גבוהים מאוד, ישנם דברים שאפשר לדבר עליהם, ישנם דברים שאי אפשר לדבר עליהם בכלל, הכרובים זה דברים מאוד מאוד גבוהים. אבל הייתי רוצה לקחת את דברי רבינו בחיי בדרך הפשט, וללמוד נושא מסוים וממנו להגיע אל הנושא המרכזי. רבינו בחיי, כשהוא מדבר על עניין הכרובים, הוא מדבר כמו שאמרנו בדרך הפשט, ועשית 2 כרובים. על דרך הפשט הכרובים במקדש ובמשכן מופת ועדות למציאות המלאכים, שכשם שנסתבינו באמונת מציאות השם יתברך, כמו שאנחנו מצווים להאמין בקדוש ברוך הוא, שהוא העיקר הראשון מעיקרי התורה, כמו שנאמר אנוכי השם אלוקיך,
כן הצטווינו שנאמין במציאות המלאכים, והוא עיקר השני. יש קדוש ברוך הוא ויש לו משרתים, מלאכים. לפי שהמלאכים הם המשפיעים כוח השכל ומשימים הדיבור בפי הנביאים במצוות השם יתברך. שאלמלא כן אין נבואה, ואם אין נבואה אין תורה. ומפני זה ציווה הכתוב מעשה הקרובים להורות על מציאות המלאכים. אם אמרנו שבית מקדש של מטה מכוון כנגד בית מקדש של מעלה, אז כמו שבשמיים יש כיסא הכבוד ויש מלאכים משרתים אותו, גם בכיסא הכבוד של מטה יש לך ארון ומצידו שני קרובים, אלה המלאכים. ומה שהיו שניים ולא אחד, למה לא שמו רק קרוב אחד, למה צריכים שני קרובים? כדי שלא תחשוב שהוא צורת האל הנאבד. אומר רבינו בחיי, כי אם היה אחד, היית חושב שהוא סוג של אלוהה. וידוע לכולם שברגע שאדם הראשון היה לבד, אמר הקדוש ברוך הוא מיד, אעשה לו עזר כנגדו. למה אעשה לו עזר כנגדו? כיוון שהוא עם אחד, הוא יגיד, מה אלוהים למעלה בעליונים לבד? אף אני אלוהים בתחתונים לבד. כדי להפקיע מהעניין הזה, מיד ברא הקדוש ברוך הוא עזר כנגדו. וחזל אומרים אותו דבר, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את השמש, הוא מיד ברא את הירח, את שני המאורות הגדולים. למה שני המאורות הגדולים? כי אם היה רק שמש, היו אומרים, הנה, זה אלוהה. לא די שעכשיו אומרים שזה אלוהה. אם היה אחד, ודאי אמרו אלוהה. לכן ברא מיד שניים. אומר רבינו בחיי, לכן ברא שניים, כדי שלא תחשוב שזה צורת האל הנאבד. ואם תאמר, יש לך להסתפק בשתי רשויות, אולי תחשוב שיש להם איזה כוח, רשות אחרת? אין זאת. שהרי הוא פורסים כנפיים למעלה. מה מבטא פריסת הכנפיים? שמקבלים את השפע מהבא להם מלמעלה. אז כמובן שאין להם כוחות לבד. הם פורסים כנפיים כדי לומר, אנחנו מקבלים את השפע מלמעלה. ממשיך רבנו בחיי ואומר, והנה תראה, והוא מביא שגם הרמב״ם במורה נבוכים כך כותב, ומפני שהקרובים לדעתי הם רמז למציאות המלאכים, והמלאכים הרי רבים, על כן נוכל לומר, כי באה מילת קרובים לרמז על לשון רבים. קרובים פירוש לבח הרבה, והשם ישראל עליהם, כי אומרו יושב הקרובים, וכן מילת קרובים מורה שתי עניינים, לשון רבים, קרובים מלשון כאילו רבים, וקרובים לשון ילדים, לשון נערים, מלשון רביה, כמו שאומרת הגמרא בסוכה דף ה'. ולשתי משמעויות הללו תתווסף הכף. קרובים, מה זה קרובים? אם אתה אומר שזה רבים ואתה אומר שזה תינוקות, למה קוראים לזה קרובים? הכף בא ללמד שזה הכיסא. למה כף הוא הכיסא? אז כאן הוא לא מסביר את זה, אבל רבנו בחיי מסביר את זה בפרשת בחוקותי. בפרשת בחוקותי הוא מדבר על כערכך, בערכך נפשות, הוא מדבר מה פירוש הדבר כערכך, הוא מדבר מה זה בערכך נפשות, מה זה החף סופית, הוא מדבר בהרחבה פה על האות חף, שהוא מדבר פה על האות חף, הוא כותב, ועל דרך הקבלה אומר אני, כי ייתכן לומר בטעם תוספת החף במקום הזה, בערכך נפשות, מפני שהכיסא בצורת אות כף, זקוף כלפי מעלה, מעוטד לישב עליו. ועל זה אמרו באגדת אלפא בטא. אגדת אלפא בטא זה אותיות דרבי עקיבא. שם מובא שכל אות באה לפני הקדוש ברוך הוא וביקשה שבה ייברא העולם. בא אות א' אמר אני רוצה שיברא העולם, ב' בא, ככה באו כל האותיות. בא אות כף לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם, רצוני שבי תברא את העולם. למה? שבי קוראים כיסאך. אותה הכיסא שלך נקרא בשם שלי, כיסאך בכף, וכך גם נקרא הכתר שלך, כתרך בכף, וגם כינוייך בכף. מפני זה נתייסדה תיבת כיסא על האות כף. לכן קוראים לזה כיסא בכף, כי הכיסא של הקדוש ברוך הוא, כיסאך, זה הכיסא שלו. אומר רבנו בחיי, לכן הוא נקרא קרובים. הכף הוא הנמשל לכיסא, הרובים זה הרבה מלאכים, או מלשון רובים, מלשון תינוקות. אבל החף מסמלת על הכיסא. ממשיך רבנו בחיי ואומר, ועוד נוכל לומר לפי זה, כי הקרובים עמדו בשליש המשכן. המקום של הקרובים, כשהם היו במשכן, הם היו על הרצפה, הם הגיעו לגובה, כשהם הרימו את הכנפיים למעלה, הגיעו עד גובה של שליש המשכן. אם היית מודד מהרצפה, הקרובים הגיעו עד השליש. ובמקדש שבנה שלמה, הוא הרי הציב קרובים נוספים, שני קרובים, הקרובים האלה עמדו על הרצפה והגיעו עד איזה גובה של 10 אמות. אומר הספר רבינו בחיי, 10 אמות זה שליש של המקדש. למה? כי הגובה של המקדש היה 30 אמה.
אז הוא אומר, יוצא שהקרובים גמרו בדיוק בשליש המקום. אם זה בשליש הכוונה לשליש המשכן, הגיע לשליש. אם אתה מדבר על שליש המקדש, הגובה היה 30 אמה, והקרובים שעמד שלמה, זה בדיוק השליש. מה הסיבה? הסיבה היא מפני שהמלאך שלישו של עולם. המלאך הוא שליש עולם. למה הכוונה? הכוונה היא למה שהוא כותב קודם. הוא כותב שהחלוקה של המשכן, יש לך קודש וקודש הקודשים ויש לך חצר, זה מכוון כנגד מה? עולם המלאכים, עולם הגלגלים ועולם השפלים. זה מחולק לשלושה. השליש המלאכים הוא כנגד קודש הקודשים, וקודש הקודשים זה המקום שהוא שליש. לכן המיקום של המלאכים מגיע עד שליש. טוב, זה החלק שאנחנו עומדים בו כרגע, אנחנו תכף נמשיך הלאה, אבל אני רוצה לעצור פה רגע. למי שזוכר, לפני כמה שנים דיברנו בהרחבה על שלושת המלאכים שבאו לביתו של אברהם אבינו. המלאכים, אנחנו מוצאים שבאו בשלשה. מה פתאום באו המלאכים בשלשה? אומרת הגמרא במסכת בבא מציע, אחד לבשר לשרה, אחד לרפא את אברהם, ואחד להפוך את סדום. ודיברנו מה פתאום הגיע זה שהולך להפוך את סדום, בשביל מה הוא הגיע, אכל חכות בצומת סדום, בשביל מה הוא הגיע, זה היה הנושא שדיברנו בו בהרחבה. אומרת הגמרא, מי היו מלאכים? רפאל בא לרפא את אברהם, מיכאל בא לבשר לשרה, וגבריאל בא להפוך את סדום. גמרא מפורסמת. במדרש רבה, על הפסוק הזה, באו שלושה מלאכים, והנה שלושה מלאכים ניצבים עליו. אומר המדרש, אחד בדמותו של רב חובל, אחד בדמותו של אופה, ואחד בדמותו של ערבי. כך אומר המדרש. שלושה מלאכים, כל אחד עם פרצוף. אם אתה מחפש מסכות, פעם ראשונה מסכות לפורים, אתה מוצא פה. רק שזה לא היה פורים, זה היה פסח. אבל בכל אופן, שלושה באו עם מסכות. מה זה המסכות האלה? אף אחד לא מתייחס לזה, זה לא מעסיק את המפרשים. אבל הספר זרע ברך, זה מאוד מעסיק אותו. הוא שואל, מה פתאום צריכים לבוא בתחפושת? אם רוצים תחפושת, יכלו כולם לבוא כמו ערבים. נו, באו זה בתו של אברהם אבינו, מה הוא אמר להם? לשטוף את הרגליים, אומר, היו נראים כערבים. היו נראים כערבים אחד, אחד היה נראה כמו רב חובל, אחד נראה כמו קונדיטור. זה לא אותו צורה. בקיצור, הוא מחפש מה הסיבה. אומר הספר זרע ברך רעיון נשגב, נשגב ביותר. הוא אומר, שלושה מלאכים אלו היו מכת המלאכים שסירבו לברוא את האדם. שהקדוש ברוך הוא שאל את המלאכים, גמרא במסכת סנהדרין, האם לברוא את האדם? אמרו המלאכים את התשובה הידועה, מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו. בשביל מה צריך לברוא מלאכים? למה? כי המלאכים אמרו, ריבונו שלם, בשביל מה אתה בורא את הבן אדם? אתה תראה שהרי שנברא האדם הראשון יקום קין על הבל אחי ויהרוג אותו, אז מה אתה צריך בני אדם? אין טעם בבריאת בני אדם. דור אנוש, יקום כבר דור אנוש, אז אוכל לקרוא בשם השם. מה הם עשו? התחילו לקרוא לעבודה זרה בשם השם, לקחו עץ ואבן וקראו לו בשם השם. נו, אז בשביל מה אתה צריך לברוא בני אדם? שיחיסו אותך, מה המטרה? אמר להם הקדוש ברוך הוא תשובה, ועד זקנה אני הוא, ועד ציבה אני אסבול. מה התשובה ועד זקנה אני הוא? אומר המערשה, אמר הקדוש ברוך הוא, תמתינו עד שאני ראה לעולם בתור זקן. מתי הוא ראה בתור זקן? במעמד הר סיני, רשי מביא את זה, אנוכי השם אלוקיך שרוצתיך מארץ מצרים, אומר רשי, פעם נראיתי בצורה של איש מלחמה, מתי נראיתי באיש מלחמה? זה היה בשעת קריאת ים סוף, ועכשיו אני נראה כזקן מלא רחמים, שמה תחשוב שזה שתי רשויות? זה לא שתי רשויות, אנוכי השם אלוקיך שרוצתיך מארץ מצרים. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, אתם צודקים, יהיה דור אנוש, אתם צודקים שיהיה קין ירוג את הבל, אבל כל זה כיוון שאין תורה, ברגע שתינתן תורה לעם ישראל, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין, הכל יסתדר. הקדוש ברוך הוא הציע לדורו של נוח לקחת תורה, הם לא רצו. ויאמרו לכל סור ממנו, ודעת רכך לא חפצנו, אומרים חזל פרשת משפטים. הקדוש ברוך הוא הציע להם, קבלו תורה, הם לא רצו לקבל תורה. אמר הקדוש ברוך הוא, אמתינו, עד שיבוא זקן, שאני ראה לעולם כזקן, ואני אתן את התורה, תראה שהכל ייגמר. בראתי יצר רע, בראתי תורה תבלין, יהיה כוח לבן אדם להתגבר על היצר רע. אלה דברי המהרש"א. אומר הספר זרע ברך, נראה לי פשט אחר לגמרי. והוא מוצא לזה סימוכים בדברי המדרשים. ועד זקנה אני הוא, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, חמתינו עד שיבוא האדם הראשון שיאמר בו זקנה. מי האדם הראשון שיאמר בו זקנה? אברהם אבינו. שנאמר ואברהם זקן בא בימים, זה האדם הראשון שנאמר בו זקנה. ועל הזקן הזה נאמר בשביל לא נברא העולם, אלה תודות השמיים והארץ בהיברם,
אל תקרי באברהם אלא באברהם. בשבילו נברא העולם. אם העולם נברא בשביל אברהם אבינו, אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, בואו, בואו, בואו. אתם אמרתם, האנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, בואו אני אראה לכם בשבילי בראתי את העולם. בואו איתי. לקח הקדוש ברוך את שלושת המלאכים, מתי בשלישי למילה של אברהם אבינו, ואמר, בואו, תראו, הנה הוא האיש הזה שבשבילו בראתי את העולם. אומר הספר זרע ברך תוספות במסכת פסחים דף צדיק דלת אומר, שהעולם מחולק לשלושה חלקים לא סימטריים. זה לא שלושה חלקים סימטריים, כי היום אנחנו יודעים שהים תופס שני שליש מהעולם. אבל העולם מחולק לשלושה חלקים, מהם החלקים? שליש ים, שליש מדבר ושליש מקום יישוב בני אדם. כך אומר תוספות. אומר הספר זרע ברך ועל כל אחד מהם יש מלאך ממונה. כי הפסוק אומר בספר דניאל וגביעתו כתרשיש, אומר הספר זרע ברך זה מדרש רבה. וגביעתו זה מלאך כתרשיש כתרי שיש, שתי שישיות, כמה זה שתי שישיות? שליש. מלאך מחזיק שליש עולם, איזה מלאך? מלאך אחד מחזיק את הים, מלאך אחד מחזיק את מקום יישוב בני אדם, ומלאך אחד מחזיק מדבר. אלה שלושת המלאכים. אומר הספר זרע ברך, אלה מלאכים שבאו לביתו של אברהם אבינו, אחד הנראה בדמותו של ערבי, הוא ממונה על מקום המדבר. זה שהלבוש בצורה של רב חובל, ממונה על ים. וזה שהנראה כמו קונדיטור, על מה הוא ממונה? קונדיטוריות, ברוך השם. מקום יישוב בני אדם, פוק חזי, בני ברק בן פורת יוסף, חנות קונדיטוריה, חנות בגדים. קונדיטוריה, בגדים, ברוך השם. זה מקום יישוב בני אדם, כאן אתה יודע שגרים בני אדם. נו, ברוך השם. אז יש לך כאן את התבנית. יוצא ששלושת המלאכים האלה, אלה שכתרגו על בריאת האדם, ואלה שלושת המלאכים הממונים על העולם. יוצא שכל מלאך מחזיק שליש עולם. אומר כאן רבנו בחיי, ולמה כל הקרובים נמצאים עד גובה של שליש? מה אכפת לך שיהיה רבע? מה אכפת לך שיהיה קצת חצי? אומר לא, כי מלאך הוא שליש עולם. על פי מה שאומר הספר, זרע ברך, יש לך כמשת נפלא. מה זה שליש עולם? כי מלאך אחד מחזיק שליש עולם. אחד מחזיק את הים, אחד מחזיק את מקום יישוב בני אדם, ואחד מחזיק את המקום של המדבר. אז הגובה של הקרובים מגיע עד שליש, כי הגובה המלא זה שלושה שלישים. שלושה שלישים זה הגובה שממלא את שלושת המלאכים שמחזיקים את העולם. עד כאן דברי רבינו בחיי בקטע שצריכים אלינו לקרובים. אני רוצה ברשותכם להגיע, מה? הוא לא כותב את זה, הוא לא מחבר ביניהם, הוא רק לוקח את הנקודה הזאת. רבותיי, מי היו המלאכים שהיו בקרובים? היה כל כך מתאים לרבינו בחיי להגיד איזה מלאך צד שמאל, איזה מלאך צד ימין. הוא לא כותב, מצאתי מציאה רבותיי בומבוניירה. איך אומרים? לפעמים אתה לומד דבר מסוים, פתאום אתה מוצא דברים שאתה מחפש, אתה לא מוצא שמישהו מדבר. אם רבינו בחיי כותב ששני הקרובים זה שתי מלאכים, חיפשתי איזה מלאכים, אף אחד לא מדבר. מצאתי בהפטרת שבת הגדול שנה שעברה, וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים, אוטוטו, שישה שבועות אנחנו כבר שמה. רבותיי, וערבה להשם, אומר הנביא, כך הוא מסיים, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא וישיב לבבות. אומר המדרש, ילקוט שמעוני, מביא את זה המשך חכמה, במשך חכמה בסוף פרשה שמויס, יש שם ביור על הפטרות ויש ביור על מגילת אסתר. לפני מגילת אסתר יש פירוש על הפטרת וערבה. הוא מביא מדרש ילקוט שמעוני, תף קוף צדיקי. אמרו ישראל בגאולה ראשונה כתיב, שלח משה עבדו אהרון אשר בחר בו, שלח הקדוש ברוך הוא שתי גואלים, גם את משה וגם את אהרון. ביקשו עם ישראל, ריבונו של עולם, שלח לנו ריבונו של עולם, שני גואלים, למה הגאולה השלמה? למה אתה שולח לנו רק את אליהו הנביא? תן לנו עוד גואל אחד. מי הגואל? תן לנו גואל נוסף חוץ מאליהו הנביא. כותב שם המשך חוכמה, והנה תראה, משה ואהרון הם שני המנהיגים של עם ישראל. משה הוא שר התורה, ואהרון הוא שר ההנהגה. משה רבינו מלמד תורה לעם ישראל, כמו שנאמר, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, ואותי ציווה השם ללמד אתכם חוקים. ואהרון היה נושא ההשגחה, ולכן הוא אומר, בזכותו היו ענני הכבוד, שוחחים מכל צר ואויב, הוא בא לקודש הקודשים ששכן שם הכבוד, וההשגחה הפרטית על ישראל הייתה בשביל עבודת אהרון. וכנגדם במלאכים, כותב המשך חוכמה, במלאכים ישנה מלאך שנקרא מלאך התורה, וישנו מלאך ההנהגה.
מי הם? כותב המשך חוכמה, מלאך התורה, קוראים לו סנדלפון, זה השם שלו. ניתקתי את זה בשתי מילים, אבל זה מילה אחת, סנדלפון, זה השם שלו. המלאך הזה מדברת עליו הגמרא במסכת חגיגה בדף י' ג' עמוד ב'. אמר רבי אליעזר, מלאך אחד יש שהוא עומד בארץ וראשו מגיע אצל החיות, במתנית התנה, סנדלפון שמו. הוא הגבוה מחברו 500 שנה ועומד מאחורי המרכבה וקושר כתרים לקונו. זה המלאך הזה. הוא המלאך שנקרא שר התורה, אומר המשך חוכמה. וישנו שר נוסף שהוא שר ההנהגה, קוראים לו מתת ועוד ריש ובנון. זה השם שלו, הוא שר ההנהגה, שאומר הקדוש ברוך הוא, כי שמי בקרבו. מה זה שמי בקרבו? השם שלו הוא כמו שמו של הקדוש ברוך הוא. כי תיקח את המילים של מתת ריש ובנון, זה אותו גימטריה של השין שין דלת יוד. אז אם כך אומר המשך חוכמה, אלה שני המלאכים. ואלה שני המלאכים, קרוב אחד מקצה מזה, וקרוב אחד מקצה מזה, שני מלאכים, אחד קוראים לו סנדלפון, והשני קוראים לו מתת ריש ובנון, אלה שני המלאכים כנגד שני הקרובים. טוב, הגענו לשורה האחרונה של רבינו בחיי. בא רבינו בחיי וכותב לנו כלל נפלא. והנה תראה, שהקדוש ברוך הוא מצווה לעשות את הקרובים, הוא כותב ועשית שניים קרובים. אם כתוב שניים קרובים, זה מה זה בא ללמד אותנו? בשונה ממה שכתוב אחר כך. עשו לנו שניים קרובים, ובהמשך כתוב, שהקדוש ברוך הוא יוועד עם משה רבינו מאיפה, ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת, מבין שני הקרובים. שואל רבינו בחיי, כשהוא ציווה על העשייה, כתוב שניים קרובים, ושהוא ידבר עם משה רבינו, מה כתוב? שני קרובים. מה ההבדל בין שניים לשני? אומר רבינו בחיי את הכלל המפורסם, שאיפה שכתוב שני, סימן שהתורה דורשת שווה. ושכתוב שניים, מה התורה אומרת? לא שווה. אז אם כתוב ועשית שניים קרובים, מה זה בא לומר לך? שהקרובים האלה לא שווים. לא שווים אחד לשני, לכן כתוב שניים קרובים. במה הם לא שווים? אומר רבינו בחיי, כי אחד יש לו צורה של זכר, ולשני יש לו צורה נקבה. גמרא במסכת יומא, דף נ"ד, אומרת הגמרא. אז אם אתה אומר שאחד זכר ואחד נקבה, אתה לא יכול לכתוב שני, כי זה שני קרובים, כל אחד בצורה אחרת. אומרת התורה ועשית שניים קרובים, זה שניים שונים, אבל בהמשך כתוב שהקדוש ברוך הוא נועד עם משה רבינו מבין שני הקרובים. אם כתוב שני הקרובים, מה זה בא ללמד אותך? שהתורה דורשת שוויון. במה הם שווים? אומר רבינו בחיי, הם שווים שהם שניהם מזהב ושניהם מקשה אחת. אז הם שווים במקשה, שווים שהם זהב, והם לא שווים כי זה בצורת זכר וזה בצורת נקבה. מה תעשה עם זה שכתוב שזה בצורת תינוקות? יכול להיות שגם התינוקות היו בצורת ילד וילדה. גם זה יכול להיות, צריך לראות, יש על זה ויכוחים שלמים, לא כרגע הזמן להיכנס. אומר רבינו בחיי, ובזה הוא מסכם. ותמצא שבכל מקום שכתוב שני, התורה דורשת שוויון. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מסוגיה במסכת יומא, דף סמך ב'. אומר רבינו בחיי, בשעה שהתורה כותבת שלוש פעמים, כותבת התורה את הספרה שלוש לגבי השעירים של יום כיפור. ולקח את שני השעירים, והעמיד את שני השעירים, ונתן את שני השעירים. שלוש פעמים כותבת התורה את הספרה שניים אצל השעירים. שואלת הגמרא, בשביל מה אתה צריך ספרה? אם כתוב שעירים, הכלל הוא שמיעוט רבים, שתיים. אם מיעוט רבים זה שתיים, אתה בכלל צריך לכתוב מספר, ולקח את השעירים, והעמיד את השעירים, ונתן השעירים. כמה זה? שניים, מה אתה צריך מספרים בכלל? אומרת הגמרא, שאם התורה כותבת שלוש פעמים ספרה, סימן שהתורה רוצה בשלושה דברים שהשעירים יהיו שווים. במה הם יהיו שווים? אומרת הגמרא, שווים במראה, שווים בקומה, ושווים בדמים. בשלושה דברים התורה דורשת שוויון. אומר רבינו בחיי, מכאן יש לך כלל, שאם התורה כותבת ועשית שניים קרובים, הם לא שווים, זה זכר, זה נקבה. מבין שני הקרובים, הם כן שווים. במה? שניהם מזהב ושניהם מקשה. עד כאן דברי רבינו בחיי. הרב, שאלה. כן, רבנו. אמרתם שם בראת העולם, זכות אברהם אבינו. שמה? זכות אברהם אבינו. מה אברהם אבינו? שם בראת העולם, זכות אברהם אבינו. אלה תולדות השמיים והארץ, כן. זה יברה. כן. משה רבנו, שאלה השמיים, ראית יום, לא אחר ושתה, הוריד את התורה,
מה השאלה? בגלל שאברהם אבינו קדם למשה רבנו בכמה מאות שנים. והעולם נברא בזכותו של אברהם אבינו. משה רבנו לא נקרא אבינו, הוא נקרא רבנו. עד האבא שלנו. על 40 יום, כן, אברהם אבינו, אבל בזכותו הוא ברק, האבא של העם היהודי זה אברהם אבינו, לא משה רבנו. מה לעשות? אתה לא אומר אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי משה. אתה אומר שלושת האבות, אלה האבות שלנו, אין לנו יותר אבות. אין קוראים אבות, אלא שלושה. משה רבינו הוא נותן התורה, כל אחד והתפקיד שלו. טוב, רבותיי, השיר והשבח לחי העולמים. ברוך השם, השבוע יצא לאור הגדה של פסח, שנקראת ברוך יומרו, שבסייעת הדשמיה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי להוציא לאור, בסייעת הדשמיה, אחרי שנים רבות, שאני עובד על העניין הזה, בסייעת הדשמיה, יצא השבוע לאור. אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על החסד שעשה עימדי, בעזרת השם, שיצא הספר הזה, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם, יהיה לו נחת רוח, שאנשים יעסקו בספר הזה, יש כאן רעיונות נפלאים ביותר, ובעזרת השם יתעלה ויתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, בזכות הדברים הנפלאים שיש כאן. אני מקווה שתגמרו את ליל הסדר לפני חצות, כי לקרוא מה שכתוב כאן, אתם לא תגמרו עד יום האחרון של חול המועד, מה שיש כאן. במשך שבעה ימים, בן פורת יוסף, יש כאן בהגדה הזאת 662 עמודים, בן פורת יוסף, כל יום יש לכם 100 עמודים, בעזרת השם, יש הרבה מה ללמוד. חזר לשואלים בהגדה, יכול מראש חודש, תלמוד לומר, ביום ההוא, יכול מבעוד יום. אומר, לא, אלא לא אמרתי, אלא בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך. הגדה כזאת לא מלכלכים על השולחן של החמץ. רק מתי שנקי, עד אפשר לקחת אותה. טוב, אני רוצה ברשותכם לקחת את ההגדה הזאת, ועסקתי כאן במצווה של שתיים, בעזרת השם, בוא נראה. ליל הסדר, כידוע לכולם, זה הלילה שבו האבא מתגלה כידען גדול. כל השנה כולה, כשהילד שואל את אבא שלו, אבא מה? אבא מלך לאמא. בלילה הזה, בעיקר בסוף ליל הסדר, האבא מתגלה כמה שנקרא פייטר. אבא, אחד מי יודע? אחד אני יודע. הוא יודע מה זה אחד, אור השם. אחד אלוקנו. שתיים היא יודע, שניים אני יודע, שני לוחות הברית. אחד אלוקנו שבשמיים ובארץ. טוב. עברתי על כמה וכמה מקומות בתורה, איפה נקרא הלוחות בספרה שניים. אני חושב שמצאתי פה 10 פעמים, או 11 פעמים, שהתורה נקראת שני לוחות הברית. ויגד לכם את בריתו אשר ציווה אתכם לעשות עשרת הדברים ויכתבם השני לוחות אבנים, דברים ד' י' ג'. את הדברים האלה דיבר השם אל כל קהלכם בהר מתוך האש הענן ורפל כל גדול ולא יעשה, ויכתבם השני לוחות אבנים ויתנם אליי. דברים ת' י', ויתן השם אליי שני לוחות אבנים כתובים באצבע אלוקים. ואם יקץ 40 יום ו-40 לילה, פרק ת' פסוק י' א', נתן השם אליי שני לוחות אבנים לוחות הברית. ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו. אומרת התורה, שני לוחות העדות, ואפן וארד מן ההר, ושני לוחות הברית על שני ידי, וארד והנה חטאתם להשם אלוקיכם, ואתפוס בשני הלוחות ואשלכם מעל שני ידי ואשברם לעיניכם. דברים ת' ת' ו' י' ז'. ויאמר השם אל משה פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, שמות למד דלת א', ויפסול שני לוחות אבנים כראשונים, ויעל אל הר סיני ויקח שני לוחות אבנים, ויברד את משה מהר סיני ושני לוחות העדות, משה לא ידע כי קרא נור פניו. זה מצאנו תורה. מלאכים א', אין בארון רק שני לוחות אבנים אשר הניח שם משה בחורב. בשום מקום חזל לא שואלים למה כתוב כל כך הרבה פעמים את הספרה שני. שני לוחות הברית, שני לוחות הברית, עוד פעם שני לוחות הברית, שני לוחות הברית. אם אתה אומר שמיעוט רבים זה שתיים, אם מיעוט רבים זה שתיים, אז יהיה כתוב לוחות הברית, אותו דבר. לוחות זה רבים, לוחות רבים, גמרת, למה אתה צריך להגיד שני לוחות הברית, עוד פעם שני לוחות הברית, עוד פעם 10 פעמים לחזור על שני לוחות הברית. ולא מצאת מקום אחד שחזל שואלים, למה לא כתוב, למה כתוב שני לוחות הברית? בסעירים כתוב 3 פעמים, שואלים חזל מה זה, אומרים חזל אחד זה בשביל שווים במראה, שווים בקומה, שווים בדמים. יש לך כאן 10 פעמים, והתורה הגמרא לא שואלת פעם אחת, למה כתוב לוחות, שני לוחות, יהיה כתוב לוחות בלי שני. משמע צריך שני לוחות הברית.
רבותיי, יש כאן יסוד עצום. הקדוש ברוך הוא נתן לנו 10 דיברות. הצד ימין של הלוחות זה מצוות שבין אדם למקום. צד שמאל של הלוחות זה מצוות שבין אדם לחברו. אמר הקדוש ברוך הוא שני. למה שני? לומר לך שהם שווים. אין דבר כזה שאני מקיים לוח שבין אדם למקום, ואני לא מקיים לוח שבין אדם לחברו. אין דבר כזה. הלוחות הם שני לוחות הברית. זה לוחות שוות, שני לוחות הברית. והקדוש ברוך הוא רוצה שנדע שאין בן אדם יגיד, אני טוב בבן אדם למקום. בן אדם לחברו קשה לי, אנשים מעזבנים אותי. מצד אחד יש אנשים שאומרים, אני טוב בבן אדם לחברו, אני בן אדם למקום לא מסתדר. אלה לוחות מצומדות, לוחות מחוברות, לא ניתנות להפרדה, והתורה חוזרת על זה יותר מ10 פעמים. שני לוחות הברית. זה החידוש. רבותיי, מה זה בא לומר לנו? בואו תראו. בפרשת יתרו, פותחת הפרשה, וידבר אלוקים אל את הדברים האלה למור. מה זה וידבר אלוקים? הפתיחה. וידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור. אומר רש"י, אמר הקדוש ברוך הוא את כל 10 הדיברות בבת אחת, את כל 10. אומר רש"י, אף אחד לא יכול לעשות דבר כזה. וחזר ופירש אנוכי ולא יהיה לך. הקדוש ברוך הוא דיבר את כל 10 הדיברות בבת אחת, וחזר על אנוכי ולא יהיה לך. אומר השפתי חכמים, זה מה שאומר דוד המלך. אחת דיבר אלוקים, 2 דו שמעתי. אחת דיבר אלוקים בבת אחת, דיבר את כל האחת, את כל 10. 2 דו שמעתי, 2 הוא חזר לפרש. למה? למה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות רע שכותב, אף בריאה לא מסוגלת לעשות דבר כזה? בשביל מה הוא עשה את זה? אומר המדרש, אתה יודע למה הוא עשה את זה? אומר הגור אריה במקום. כדי להגיד לך שעשרה הם בבת אחת לא ניתנים לפירוד. מי שלא שומר על אנוכי השם אלוקיך, גם לא שומר על לא תרצח. מי לא שומר על לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, גם לא שומר על לא תנאף. פירוש הדבר, הלוחות לא ניתנות להפרדה, אין דבר כזה. ממילא זה חתיכה אחת. חוזרת התורה 10 פעמים, שני לוחות הברית, שני, זה לא ניתן להפרדה. אם מישהו יגיד לך, הקדוש ברוך הוא יותר מחבב את זה, אין, זה 10 מחוברים ביחד. על פי זה רבותיי, הבנו משנה באבות דרבי נתן. אומרים חז"ל, נקרא בעזרת השם פרשת כי תישא. משה רבינו לוקח את הלוחות מתוך מטרה לשבור את הלוחות. אומרים חז"ל באבות דרבי נתן פרק ג' משנה ג', תפסו הזקנים את הלוחות, ולא נתנו למשה רבינו לשבור אותם. משה רבינו מרים את הלוחות כדי לשבור, הזקנים תופסים את הלוחות, לא נותנים לו לשבור. משה רבינו גברה ידו, אומרים חז"ל, ושברר אותם. שואל הספר פרדס יוסף, מה הם רצו ממשה רבינו? מה הם רוצים? אומר הפרדס יוסף, אתה יודע מה הם רוצים? הם אמרו למשה רבינו, משה תשבור את הלוח שבין אדם למקום, עברו על אנוכי ולא יהיה לך. מה אתה רוצה מבן אדם לחברו? תשאיר את הלוח הזה. אמר להם משה רבינו, אין להשאיר את הלוח הזה. מי שאין לו אנוכי, אמן לו לא תרצח. באו לחור, אמרו לו, קום עשה לנו אלוהים. כשהוא לא רצה, מה עשו לו? הרגו אותו. אז אתה רואה שמי שאין לו אנוכי, אין לו גם לא תרצח. ויקומו לצחק, אומר רש"י. מה זה ויקומו לצחק? גם עבודה זרה, גם גילוי עריות, גם שפיכות דמים. אז הלוחות לא ניתנות להפרדה, זה לוח אחד. רבקה אימנו, בשעה של יזר רואה איזה מעשים טובים, היה הנערה אשר אומר אליה. ותאמר גם גמליך אשקה, היא האישה אשר הוכחת, כמה זה יפה. ברגע שהוא גמר, הוא ניגש אליה ומה נותן לה? שני צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם. בשביל מה אתה צריך לכתוב שני צמידים על ידיה? אתה יכול לכתוב צמידים על ידיה? 2. כנגד 2 לוחות הברית, 10 זהב משקלם כנגד 10 הדיברות. מה הוא רצה להגיד לה? רבקה, מצאתי שאת אישה מיוחדת מאוד במצוות שבין אדם לחברו. אבל תדעי לך שהלוחות האלה צמודות, הן לא ניתנות להפרדה. שני הלוחות האלה לוחות מצומדות. וזה היסוד הגדול. אומר רב חסקי לוינשטיין, ישנה מסכת שנקראת מסכת חיבוט הקבר. שמעתם פעם על מסכת חיבוט הקבר? זה לא כל כך נעים לקרוא את זה. זה אחרי המוות כדאי לקרוא את זה, אבל שם כבר לא קוראים את זה. שם כבר חווים את זה. כדאי לקרוא את זה, דברים יפים יש שם.
במסכת חיבוט הקבר, נמצא בספר ראשית חוכמה, כתוב כך, לאחר שאדם מסתלק לבית עולמו, הקדוש ברוך הוא שואל אותו כך, המלכת את קונחה שחרית וערבית, המלכת את חברך בנחת רוח. אתה שואל אם המליך את הקדוש ברוך הוא, ואם המליך את החבר שלו. מה החיבור? החיבור הוא שבין אדם למקום ובין אדם לחברו, זה שני יחידות מחוברות. המלכת את קונחה, המלכת את חברך, זה שני יחידות מחוברות. עם אלה הדברים, נוכל להגיע לדברים נפלאים שאומר המלבים. אומר המלבים עכשיו, בוא ותראה מה זה קרובים. קרוב אחד מקצה מזה וקרוב אחד מקצה מזה. כותב המלבים, בהרחבה גדולה, גם לימד דעת את העם בעניין ההנהגה, כאשר בשתי הלוחות, בארון שבלוח אחד היו כתובים חמש מצוות שבין אדם למקום, והלוח שני מצוות שבין אדם לחברו, והיו בישראל שתי מנהיגים, המלך ושריו ממונים מהשם לעשות משפט ולבאר עושה הרשעה, בין אדם לחברו, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, וכהן גדול ומורה הדת, מורים ללמד את העם ולהשגיח על עבודת האלוקים ומצוות שבין אדם למקום. וכנגדם עמדו שני קרובים, אחד הסוחר בכנפיו על צד האחד של אהרון, המזיר על מצוות שבין אדם לחברו, והשני הסוחר בכנפיו על הצד השני של אהרון, שבו הלוח המזיר על מצוות שבין אדם למקום. אומר המלבים, שני קרובים, כנגד מה? צד אחד כנגד מצוות שבין אדם לחברו, והקרוב השני, מצוות שבין אדם למקום. ישנו פירוש שנמצא חומה שנקרא למד א' הפירושים. בחומש הזה יש ביורים נפלאים על המשכן וכליו. הוא לוקח את זה כמו המלבים רק בצורה שונה. אומר הספר הזה, והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, מרמז על מצוות שבין אדם למקום. ואם יהיו פניהם איש אל אחיו, לרמוז על אהבת רעים שבין אדם לחברו. פירוש דבר, קרובים פורסי כנפיים למעלה, מכוונים למה? בין אדם למקום. פניהם איש אל אחיו, בין אדם לחברו. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין שאדם שאין לו תורה, יש לו תורה, אבל אין לו חסד עם הזולת, מה אומרת עליו הגמרא? אומרת הגמרא עבודה זרה י' ז', אמר רבונה, כל העוסק בתורה בלבד, דומה כמי שאין לו אלוקה. למה? אומר רש"י, כמי שאין לו אלוקה להגן עליו. למה? הוא עוסק בתורה, אבל התורה צריכה לבוא ביחד עם בן אדם לחברו. שוחחים בכנפיהם, אבל פניהם איש של אחיו. כל אחד ואחד צריך לבוא אחד מול השני. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו אל ימי הפורים הבאים עלינו לטובה. אני רוצה לחבר את הפורים לקרובים. בספר מגילת סתרים, של בעל הנתיבות על מגילת אסתר, כותב המחבר דבר מאוד יפה. ברוך אתה אדינו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיו בדברוי. כותב המחבר דבר נפלא. בכל המועדים שיש לנו בחגים, הכל מדברים על מצוות שבין אדם למקום. ראש השנה תוקים בשופר בין אדם למקום, יום הכיפורים בין אדם למקום, סוכות יושבים בסוכה בין אדם למקום, לוקחים ארבע מינים בין אדם למקום. הגעת לפסח. בפסח יש לך ארבע, יש לך ארבע כוסות, זה דרבונון. יש לך אכילת מצה, יש לך אכילת מרור וקורבן פסח והלל, הכל בין אדם למקום. שבועות, מה יש לך? אוכלים בין אדם למקום, זה מה שלך. גבינה, זה מנהג. להיות נורים בלילה, מנהג. מן התורה, זה חג רגיל כמו שבת רגילה. יש לנו שני מועדים מדי רבנן, פורים וחנוכה. חנוכה גם הוא בן אדם למקום. מה? הלל? זה מה שחווה דלקת נרות. כותב הבך למה? כי רצו לפגוע בנשמה, רצו למנוע איתנו ברית מילה, רצו למנוע חודש, שבת, רצו לפגוע בנשמה. אז הקדוש ברוך הוא עשה נס בדבר רוחני, שמן, שמן זה דבר רוחני, כנר השם נשמת אדם, זה דבר רוחני. הלל, רוחני. החג היחיד אומר המגילת סתרים שיש בו שני חלקים, בין אדם למקום ובין אדם לחברו, זה פורים. אין שום חג כזה, זה החג היחיד שיש חלוקה כזאת. למה? יש לנו קריאת מגילה, קריאתה זוהי הילולה, הלל, סעודת פורים כי רצו לפגוע בגוף, להשמיד, להרוג ולאבד, אז יש סעודה, סעודה בין אדם למקום. אבל יש לנו תקנה נוספת, ומה התקנה הנוספת? משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים.
משלוח מנות ישרו מתנות לאביונים זה מצוות שבן אדם לחברו. החג היחיד שהוסיפו לנו שתיים מול שתיים, קרוב אחד מקצה מזה בין אדם למקום, קריאת מגילה וסעודה. בקרוב אחד מקצה מזה, משלוח מנות ומתנות לאביונים. שתי מצוות מול שני מצוות. למה? כי הלוחות נמצאות בארון, מהם יוצאים הקרובים. קבלת התורה שהייתה אצל מוישה רבינו, זה היה קבלת התורה בכפייה. סיום קבלת התורה איפה היה? בפורים. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם, שם קיבלנו את התורה באהבה. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נחזור על רעיון יפהפה, שעל פי הדברים של רבנו בחיה, הדבר מקבל תמונה חדשה לגמרי. אחד המקומות שמופיע בתורה, ספרה שתיים, פעם אחת, ומיד חזל שואלים מה הולך כאן. איפה זה מופיע? וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. כך מופיע בתורה. שואלים מיד חזל, מה זה שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל? אומרים חזל, ללמדך ששני האחיות האלה, כולם היה להם נציגות, מה שיש בזו, יש בזו. אומר המדרש רבה, במדרש רבה פרשה עין עוד תדבר. וללבן שתי בנות. אם כתוב שתי בנות, זאת אומרת שהתורה דורשת שוויון. איפה השוויון? אומר המדרש. זו העמיד המלכים, מדוד יש מלך, מלך ישראל, ויש לך מלך אצל שאול. גם שאול וגם יוסף וגם ירובעם וגם אחר. מי זו עמדו הורגי עריות? מי הרג עריות? דוד מצד לאה, ואילו מצד רחל? שמשון, שמשון היה מדן. מי זו עמדו נביאים? משה ושמואל, ישעיהו, ירמיהו מלאה. ומי זו עמדו נביאים? יהושע מיוסף, אליהו מבנימין, בני רחל. מי זו עמדו שופטים? מי זה עמדו שופטים? יהודה בן גירה מבנימין, אהוד בן גירה מבנימין, גדעון ממנשה, יאיר ויפתח ועברון מאפרים. מי זו עמדו מקבשי ארצות? מי זו מקבשי ארצות? מי זו מחלקי ארצות? ומי זו מחלקי ארצות? קורבנה של זה דוחה שבת, אפרים בחנוכת המשכן, וקורבן של זה דוחה שבת, שלמה בחנוכת בית המקדש. מלחמה של זה דוחה שבת, כיבוש יריחו על ידי יהושע, ומלחמה של זה דוחה שבת, מלחמו של דוד בקהילה. פירוש הדבר, אומרים חזל, מה שזה זכתה, זה זכתה. פיין. עד כאן הדברים של המדרש. בא הספר חקרי לב, וכולו יוצא נרעש ונרגש. מה נרעש? גם בפרשה וייצר, והוא מדבר על זה גם בחנוכה. מאוד כואב לו. איך חזל הקדושים יכולים להגיד שמה שזכה זה, זכה זה? איך אתה יכול להגיד דבר כזה? למה? הוא מתלבש על שלושה דברים, משנה באבות, שלושה כתרים הם. כתר תורה, כתר מלכות, כתר כהונה. נו, אמנם בכתר תורה אומרים חזל, כל הרוצה לבוא ויטול יבוא ויטול. גמרא במסכת יומא. ועשו ארון, כולם ביחד עושים ארון. אבל אומר הספר חקרי לב, נכון כולם עושים, אבל למעשה הוא אומר, תסתכל מי נתן תורה לעם ישראל. מי נבחר להיות נותן התורה? משה רבנו. למי שייך משה רבנו? לאימנו. אז משה קיבל תורה, הוא שייך ללוי. אם הוא שייך ללוי, הוא שייך ללאה. אין לרחל שום קשר לקבלת התורה. אמנם, השלב הבא של משה רבנו, אומרת המשנה באבות, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע. יהושע שייך לאפרים. בסדר גמור. אבל בקבלת התורה, התורה ניתנה על ידי מי? התורה ניתנה על ידי משה רבינו. הוא נותן התורה. רבותיי, בוא נלך הלאה. כי אתה מדבר איתי על כהונה. מי היה כהן? שבט לוי. בהתחלה כהן היה בחור. אבל שמשה רבינו שאל מי להשם אליי והקשו אליו, קודני לוי. אז כל שבט לוי הם הכהנים. אם כל שבט לוי הם הכהנים, איפה אתה מחבר את כהונה עם רחל אמנו? הגעת למלכות, הוא אומר, מי המלך הראשון? אמנם היה המלך הראשון, היה שאול, אבל מי המלך? דוד המלך. אז איך אתה אומר לי, שקיבלו כולם שניהם, אשר בעיקר הוא שואל את זה, על פסוק במגילת רות, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. שתיהם זה שוויון, שואל הספר חקרי לב, איפה שוויון? על מה אתה מדבר שוויון? לרחל אמנו אין שום קשר, לא למלוכה ולא לכהונה ולא נתינת התורה. הוא אומר תשובה נפלאה, ואני רוצה קצת להרחיב בתשובה שלו. רבותיי, אומר הספר חקרי לב,
רבותינו מלמדים אותנו שכשיש שוויון, זה לא חייב להיות שוויון בדיוק. כי אם זה שוויון בדיוק, מיד על ההתחלה אין לך שוויון. כי ללאה אמנו יש 8 ילדים, ולרחל אמנו יש 4 ילדים. אם אני מצרף את בני השפחות, אז יש לך לרחל אמנו 4, ולילולאה 8. אז ללאה ורחל זה 2/3/3. על ההתחלה אין לך כבר שוויון. זה בא ללמד אותך שלא הכמות קובעת, הכמות לא קובעת. למה? לאחד יכול להיות 8 ילדים, לאחד להיות 4 ילדים. משה רבינו בא מבית של 3 ילדים. אתה יודע מה עשו 3 הילדים של אמרם? אחד משה, ואחד אהרון, ואחת מרים, שנשואה ל... כלב. רבותיי, אתה יודע מה המשמעות של זה? אתה יודע מה המשמעות של בית עם 3 ילדים? 3 ילדים יכולים להיות אורות. כמה ילדים היה לדן? אחד. ומה הוא היה חוץ מזה שהיה אחד? חרש אילם. חרש אילם. הוא נכנס ליעקב אבינו עם הבן שלו, התחיל לבכות, אמר, אבא, תראה מה יש לי. לבנימין יש 10 ילדים, מופים, חופים, תראה מה אני, אחד חרש אילם, מה יצא ממני? אחד כזה. מה אמר לו יעקב אבינו? לישועתך קיוויתי השם, מותק שלי, בטח באחד ואל תפחד. יש קדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל במדרש, לדן היה יותר ילדים מכל שבט בנימין. הוא הביא דוגמה בבנימין, היה לו באחד חרש אילם יותר ילדים מכל מה שהיה לדן. כל מה שהיה לבנימין. נו, לישועתך קיוויתי השם. רבותיי, הכמות לא קובעת. בוא נתבונן, אומר הספר, דבר נפלא. רבותיי, אני אומר דברים שאין לי הבנה בזה, רק לומר אותם כדי לסבר את האוזן. חז"ל אומרים עליה שהיא נקראת אלמה דאיתקסיה. רחל אמנו נקראת בשם אלמה דאיתגליה. נו, מישהו יודע להסביר מה זה? טוב, מי שיודע מה זה תיקון רחל ותיקון לאה, תיקוני חצות, ידע להסביר מה זה איתגליה, מה זה איתקסיה, דברים גבוהים. אני רק מצטט מה שכתוב. אומר הספר חקרי לב, בוא תיקח את קבלת התורה. משה רבינו נותן תורה. איך הוא נתן תורה? נתן תורה לעם ישראל, 10 הדיברות, אמרו נעשה ונשמע, אחרי זה הקדוש ברוך הוא הרים עליהם הר. כך כתוב בחז"ל. והתייצבו בתחתית הר עומר הבבדים מברחמה ברחסיה, מלמד שקפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית, ואמר, אם מקבלים את התורה מוטב, אם לאו, שם תהיה קבורתכם. פירוש הדבר שעם ישראל קיבל את התורה בכפייה, לפחות על מה שנקרא תורה שבעל פה, או על פי תוספות, שמה יפחדו מפני האיש הגדולה. אומרת הגמרא, עומר רב אחי בר ינקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא, שמה? אומר רש"י, שאם יזמינם לדין, למה לא קיימתם מה שקיבלתי עליכם? יש להם תשובה. מה התשובה? קיבלנו באונס. כך אומר רש"י. כמה זמן אתה יכול לענות קיבלנו באונס? כמה זמן? יכלנו לענות 960 שנה. מקבלת התורה עד פורים. מקבלת התורה ועד פורים חלפו 960 שנה. 960 שנה יכלנו להגיד, קפה עלינו הר כגיגית. הגיע פורים, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרה, אומרים חז"ל, קיבלו מאהבה. קיבלו מאהבה! אז מה קרה שקיבלו מאהבה? גמרנו, נסתמו הטענות. אומר הספר חקרי לב, זאת אומרת שהתורה נפתחה בו' בסיוון שנת 2448 לבריאת העולם בכפייה. הסיום היה באהבה, מתי? על ידי צאצאיה של רחל אמנו. מי זה? מרדכי ואסתר. אומר הספר חקרי לב, הנישואים של יעקב עם לאה היו באיתקסיה. למה באיתקסיה? בכפייה. למה היו בכפייה? כי בבוקר, אומרת התורה, והיא בבוקר, והנה, היא לאה, שואלת הגמרא, ודשת לא אבי ידע? לא. אז הכניסו את לאה לביתו של יעקב אבינו בכפייה. אם הכניסו אותה בכפייה, סוג נתינת התורה שנתן משה רבינו מצאצאי לאה, איך היה? והתייצבו בתחתית ההר בסגנון של כפייה, כפה עליהם הר כגיגית. חלפו 960 שנה, הגיע פורים. פורים חלפו. מה קיבלו וקיבלו היהודים מאהבה? מאיפה אתה יודע שזה מאהבה? שואל הסבא מכלם, איפה כתוב שזה היה מאהבה?
כתוב קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם וחזל מכאן שקיבלו באהבה. מאיפה אתה יודע שקיבלו באהבה? אה? אתה מקבל מכתב ממס הכנסה, קיימו וקיבלו, אתה מקבל אותו באהבה. איפה כתוב, איפה כתוב כאן שקיבלו את התורה מאהבה? אה? שאלה יפה. תשאלו, תראו שאף אחד לא יודע. כולם קיבלו וקיבלו, מה קיבלו וקיבלו? מה? הוא אומר, קיבלו וקיבלו. נכון, אז אני אמר לך זה באהבה. איפה כתוב, קיימו מה שקיבלו, נכון, איפה כתוב? באהבה. גם עד עכשיו כעשו מה שצריך, אבל עשו את זה בכפייה. מי אמר לך שעשו באהבה? מה, מה? לא זה מה, יכול להיות, אבל לא זה מה שהסבא מכלם אומר. אומר הסבא מכלם, פעם ראשונה שעם ישראל מוסיף עליו מצוות שלא כתוב בתורה. מה קיבלו? קריאת מגילה, סעודת פורים, משלוח מנות, מתנות האביונים. מי שלא אוהב את הקדוש ברוך הוא לא מחפש להוסיף עוד מצוות. מה הוא מחפש? להוריד. אם אתה רואה שמחפשים עוד מצוות, סימן שזה מאהבה. אחד שיודע שיש תכשיטים, הוא מבקש עוד. אזיקים, אף אחד לא אומר, תשים עוד כמה. הוא מבקש שחרר אותי מזה. אם אתה מבקש עוד מצוות, סימן שאתה עושה את זה מאהבה. זה פירוש הדבר. רבותיי, אם אלה הדברים, בימי מרדכי ואסתר קיבלו את זה מאהבה. למה? בגלל שיעקב ניסה לרחל אמנו, הניסויים האלה היה באהבה, זה לא היה בכפייה. אז קבלת התורה שבימי מרדכי ואסתר היה מאהבה. פירוש הדבר, תחילת קבלת התורה היה על ידי משה רבינו, והסיום היה איפה? הסיום היה על ידי מרדכי ואסתר. זאת אומרת, אשר בנו שתיהם את בית ישראל, זו מתחילה וזו גומרת. משה התחיל ומרדכי גמר. משה ומרדכי כידוע לכולם מחוברים בשורשי הנשמות, לא זה הזמן לעסוק בזה. יוצא שההתחלה בימי לאה והסיום בימי רחל, אשר בנו שניהם את בית ישראל. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, זה ממשיך הלאה. אבל כבר דיברנו על זה, אני לא רוצה לחזור על דברים שדיברנו. אני רוצה רק לקחת את הנקודה הזאת ולהתחבר לפורים. רבותיי, שתי מצוות שבין אדם למקום, קריאת מגילה וסעודה, ושתי מצוות שבין אדם לחברו, משלוח מנות תשתרה ומתנות לאביונים. רבותיי, אומר הספר הזה רעיון נפלא ביותר. כתוב בשפסמס, וזה הוא לא מביא, אבל זה שפסמס. אומר השפסמס, אין תקנה מדאורייתא, מדרבנן, שלא נסמכת על דבר מדאורייתא. אין דבר כזה. אם חכמים תקנו לנו שמונת ימי חנוכה, בהלל ובהודעה, הם חייבים להצמיד את זה למצווה מדאורייתא. איפה יש לך שמונת ימי חג שמכוחם אתה שואב את היניקה למועד מדרבנן? אומר השפת אמת, סוכות. סוכות שמונה ימים, משם יונקים חכמים את הכוח לשמונה ימים של חנוכה. יש לך יום אחד של פורים. מאיפה הוא יונק את זה? שבועות. שבועות? שבועות יום אחד קבלת התורה. סיום קבלת התורה, יונק משבועות, אומר השפסמס. בא הספר חקרי לב והולך בכיוון אחר לגמרי. אומר, נראה לי, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. אומר, הטור, תף י' ז', נלחות ראש חודש. אמר לי, אחי, שלושת הרגלים, שלושת אבות המה. פסח כנגד אברהם שנאמר, לושי ועשי עוגות פסח היה. שבועות כנגד יצחק, הקדוש ברוך הוא תקע בשופר שלקח מהעיל. לקח את השופר כנגד העיל שתקע בו מעמד הר סיני. מאיפה זה נלקח? מהעיל של יצחק אבינו. סוכות כנגד יעקב אבינו, שנאמר, ויעקב נשא סוכותה, ויבן לו בית ולמקנהו עשה סוכות. שלושת המועדים כנגד שלושת האבות. שתי מועדים מדרבנן כנגד האימהות. למה שתיהם כנגד האימהות? חנוכה כנגד לאה. כי הנס הזה נעשה על ידי כהניך הקדושים, והכהנים שייכים ללאה, ואילו פורים למי שייך? לרחל אמנו. רחל אמנו לחג שלה הוא פורים, מרדכי ואסתר. אומר הספר יקרי לב, ובזה נסיים. אומר הספר יקרי לב, בחנוכה יש לנו שמונה ימים. למה שמונה ימים? שמונה ילדים יש ללאה, שמונה ימים יש בחנוכה. כל יום נר אחד כנגד בן אחד של לאה.
פורים כנגד רחל אמנו. כמה ילדים יש לרחל? ארבע. ארבע. עד איפה יש לנו ארבעה ימים? מגילה נקראת כמה? זהו? אז יש חמסה, לא? רבותיי, כנגד ארבע מצוות, כנגד ארבע כוסות, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, ארבע שאלות במה נשתנה, הכל נכון, אבל לא זה מה שהוא אומר. אומר הספר יקרי לב, דבר נפלא. לרחל אמנו היה ארבעה ילדים, יוסף, בנימין, דן ונפתלי. אבל הוא אומר, אל תשכח, שיעקב אבינו שסחב את יוסף, הוציא אותו ממניין השבטים, ושם במקומו מנשב את אפרים. אז כמה ילדים יש לרחל? חמישה. בנימין, מנשה, אפרים, דן ונפתלי. חמישה. כמה ימים זה פורים? זה אומרת המשנה. מגילה נקראת י' י' ב' י' ג' י' ד' תתבר. לא פחות ולא יותר. למה חמישה? כי אם ללאה שמונה חנוכה כנגד שמונה ילדים שלה, בפורים יש לך חמישה ימים כנגד חמישה ימים שלה, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. אין לך דבר שיש לה אחת ואין לה שנייה. הראשונה התחילה קבלת התורה, השנייה סיימה. לאה בכפייה כי נכנסה בכפייה, רחל ברצון כי נכנסה ברצון. פורים הוא חג שברצון, והחג של הרצון הוא כזה רצון שכבר מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. יזכנו הקדוש ברוך הוא את כל בתי ישראל, שבעזרת השם בכל בתי ישראל תהיינה רק שמחות, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.